מצטער על הכיתוב בפרק הקודם, כמו שאמרתי, אתם יודעים שיכולים קרקע, אז כן, מצטער. אז ככה בפרק השלישי וכאילו סתם קיצר סאב לייק מראש לא סתם, תנו סאב, תנו לייק, תעשו לייק, תנו תגובה, תנו לייק, תנו סאב. ומה עוד אני שכחתי להגיד? תנו סאב, לא סתם. יש לי גם ראש של פרה, פרעתי. בואנה תביא קצת סטייקים, יא חצוף. לא אמרת לי שיש לך חצי לב. איפה אתה? אני לא זורק עד שאני לא רואה אותך פה עומד מולי ולא מרביץ. מה, יש פה שודדים ורוחות? איפה אתה? תגידו לי אם אתם ראיתם אותו או לא, כי אני לא סתם. אני יודע. מול הפונים מעפנו אותך. לא בקיצור רוק וזהו. רגע, אני יוצא מהשרת ונכנס. רק רגע. חזרתני. לא, מי זה? לא סתם. סתם, ראיתי אותך. כך. קח את העצם המחורבנת שלך, קח את הראש שלך המחורבן שלך, קח את ה-1, 2, 3 סיד המחורבן שלך, קח את הפקקס המחורבן שלה, תביא קצת סיד, אני יודע שכל הסיד אצלך. תביא את הפיקקס. קח את הפקקס, תביא את הסיד. תודה. תביא את הפיקקס. אני מביא לך את הפיקקס, אז משתי שאתה לא לוקח אותו. פעם אחרונה שאתה מרביץ לי. מה, יש לך פיקקס באמת ואתה לא מביא לי? לא. למה שאני אביא לך? יש לי גם את חפירה מאבן. אני יורד, מה קורה? מה קורה, יובל? עושים בית מתחת לאדמה? מגניב. כן, אז מה נראה לך, שאני יוצא מעל האדמה? כן. בא לי מתחת. גם לי. אז יאללה, נעשה תעלה. יאללה, בוא נגור פה מתחת, נעשה לנו קומבינה, לא סתם. רגע. חזרתי. אז כן, בוא נחצור. מצאתי איירון, למרות שזה לא נדיר, אבל מה זה משנה? זה יוצא בכמות כזאת, זה די נדיר, לא סתם. איך אתה רוצה לקרוא לפקשן? שי המלך. אז יבוא לאפס. מיינקראפט סרבר. אני לא יודע איך כותבים מיינקראפט סרבר. לא סתם, אני לא יודע איך כותבים סרבר. אני יודע איך כותבים מיינקראפט. תכתוב שי ויובל, או יובל ושי, זה לא משנה. רשמתי מיינקראפט סרבר. כמו שקוראים לה... יאללה, נו, צרפתי. אבל לא סיימנו לבנות את כל הבית. וכמו של דור וארז, יובל. דרך אגב, תקשיב. אם אני יכול להרביץ לך, ואם אני גם יכול לחצוב פה, אז איך בדיוק עשית פקשן? עוד לא עשיתי. אז תעשה כבר. נכון, משעמם לראות אותי חוצב. אבל אין מה לעשות, זה התחלה של כל סדרה. טוב, יאללה, זהו, נראה לי מספיק. לא. דרך אגב, אם אני יכול לשבור, בוא שנייה, אני נותן לך מכה קטנה עם היד. לא, שנייה, עוד לא תתבור שניים. שנייה, חכה רגע, אל תרביץ. חתיכת אידיוט.
אני מגיע. לקפוץ, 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 לקפוץ. אין לי פאול. ידוע שאתה בן אדם נוב. זה קשור, אין לי פאול, דפוק. נו כן, זה לאנשים שהם נובים, לא סתם. טוב, זה נראה לי מספיק. זה יספיק. תודה, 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 תודה. מה אתה עושה? חוטטים. אדם אידיוט. טק, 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 טק. וטק. טוב. יובל, עכשיו לא צריך לשים אבן בשביל לעלות. תשים. לא צריך לשים. אז אל תשים. טוב, אתה אידיוט לגמרי, אה? לא הבנתי כלום. לא צריך לשים אבן בשביל לעלות. עשיתי סולם, חתיכת אידיוט. טוב מאוד. להכין לך חרב מאבן? תכין? לא תקבל. לא, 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 תכין. סבבה. לי יהיה מאיירון ולך יהיה מאבן. בוא נראה אם אתה יודע. מה אתה חזק? חרב ועץ או גרזן מאבן. גרזן מאבן. יובל, שאלת שאלה הכי אידיוטית. לא לגעת בתנור, ואני רציני. אם אתה תיגע לא תקבל. מה? איפה כל הסטייקים שלי? הם אצלי, אחרי זה אני אביא לך. אם תיגע לא תקבל. לא תקבל לא את זה ולא את זה. אז תכין לי חרב בעלבול. כן, אני מכין לך. יואו, חופר. טוב, אתה בינתיים תעשה מה שאתה רוצה, אני בינתיים הולך למצוא לי איזה נערה. אני בינתיים לא גם מכין לנו איירון. לפחות אני אעשה משהו מעיל פה. בוא נתפוך את זה, תחזור. גם אתה. שיטה בשליטה. יופי. עכשיו בוא נעשה ככה וככה, ונעשה ככה וככה וככה וככה. וככה אמרתי. וככה אמרתי. וככה אמרתי. תביא את האיירון. למה מה תעשה? נו, תביא. תביא את החרב. חרב זו מוענקת לך. די, נו. שים לי את כל הסטייקים, שים את כל הסטייקים פה. תראה מה הכנתי לי. רגע. יפה לי. יפה לי? כן, מאוד. נכון אני חתיך. תבליט לך את אור הפנים. נכון אני חתיך. יש לי סטייקים בתנור שעובד. רגע, אני הייתי על F5. לקחתי קצת. אני רעב. נשמע לי, אנחנו צריכים דבר ממש ממש חשוב לסורבללינו. כן, אז זהו הדבר. איפה אתה בשביל לראות את זה? כי אתה הולך להיות הגנניסט שלנו. אתה הולך להיות הגנניסט שלנו, זה מוענק לך, זה לא מוענק לי. למה נראה לך? מי גנן? אני גנן. יופי. זה המקרה.